רוצה להקריא לכם ציטוט קטן מספר הטאו, שכאילו נכתב על טל. בית הוא ריבועים של אוויר, דלת בין שני חדרים רק מחברת את האוויר. חלון מחבר חלל מרובע עם הריק הגדול שבחוץ. וכן, קטע זה לקוח מספר הטאו של לאו צה, והמשיכה אל העין, אל החלל הריק, מחברת גם אותי לעבודותיה של טל אמיתי לביא. אני נמלאת הערצה להתמסרות השלמה והסיזיפית שלך, אין ספור שעות, לטוות את חוטי האשליה של הקסם, ללכת שבי אחר אותו יופי שברירי שמעיד על התעיינותו הקרבה. ליוויתי את טל כאוצרת בשלוש תערוכות. הזמנתי אותך להשתתף בביאנלה בנקנוג'ו ביפן ב-2017, שם הצגתי תערוכה של אומנים ישראלים ופלסטינאים, לא שחור לא לבן, בתערוכה שברירים עם אמיר תומשוב בגלריה שלוש ב-2019 ובתערוכה זמן במוזיאון האסלאם ב-2020. בתערוכות הללו הוצגו עבודות קטנות ואינטימיות לעומת החלל האימרסיבי המרשים שיצר כאן, אך גם בהן פסע על גבי החוט הדק שבין תעתוע לממשות. העיסוק בהתפרקות, התפוררות וקריסה אפיין גם את הדימויים וגם את החומרים איתם בחרה טל אמיתי לביא לעבוד. חול קינטי, אבקת סודה לשתייה או חוטי תפירה שהדביקה על פרספקס. חומרים אלה דורשים משנה זהירות, רגישים לכל מגע והופכים את ההתמודדות עם ההרס לחלק בלתי נפרד מתהליך היצירה. אני חושבת שזה משהו שמאפיין את הרבה מהעבודות שלך, ההתמודדות עם ההרס כחלק בלתי נפרד מתהליך היצירה. הדימויים נאספו מתצלומים חדשותיים של אסונות טבע בהם מבנים שקרסו ברעידות אדמה, חוטי חשמל שניתקו ועצים שקרסו. שרידיהם נרשמו לפריטי פרטים והודבקו בחוט שחור על גבי מצע שקוף בדייקנות עילאית. נדמה כי היא מנסה להקפיא את הרגע בטרם ייעלמו כליל. לעומת החוטים המתוחים שסרטטו את קווי המבנים, היא השאירה קצוות חוטים פרומים שהדגישו את פגיעותם, ואולי גם את אוזלת היד האנושית לשלוט בהתרחשויות. בסדרה נוספת רסיסים דקים של אבקת סודה לשתייה התגבשו באמצעות דבק למרקם סריגי ופריק, המדמה יער או מרקם תחרה שנקרא. אמיתי לביא הניחה בזהירות את שברי הענפים הדקיקים על גבי מצע קטיפתי שחור, ויצרה כעין תכשיט מתפורר, המדגיש את יופיו של הארעי ומאפשר שהות להביט בו, תזכורת למומנטום מורי, טבעו המתכלה של הקיום. עבודות החול הן המאוחרות והמאתגרות שביניהן. באין חומר מלכד ובהיעדר הפרדה חומרית בין הדימוי לרקע, זהו תבליט שמופיע ונעלם בחול. מעלה על הדעת חפירה ארכיאולוגית שמגלה את החבוי מתחת לפני השטח. באחת מהן היא שחזרה את הגל של אוקוסאי, הצונמי שאיים להטביע בתוכו סירות דייגים. כאן הוא נמוג אל תוך החול המתפורר, כמו היה זה אך טבעי שהדימוי ייעלם כפי שהופיע. יצירתה מחדש של מצבים כאוטיים בקנה מידה מוקטן ובחומרים שבריריים אפשרה לאמיתי לביא לגעת בעדינות ובזהירות בחרדה הקיומית התמונה בהם, ואולי אף להניח להם לשהות במרחב הפתוח שמעבר לסדר וכאוס. דבריו של המדען הצרפתי לבואזיה, דבר אינו נוצר, דבר אינו נכחד, מהדהדים בעבודותיה של אמיתי לביא, שמייצרות חוויה בו זמנית של ממשות ואשליה. תחושת הריחוף שמייצרת בחלל העבודה הנוכחית של טל, מבטלת מסה ומשקל. הצורה משתחררת מכבלי היש וחוזרת אל העין, שם היא מבקשת לשהות. ואני אצטט לסיום את יעקב רז, שמאוד אהוב עליי. ואין מה שישאר על כנו, ואין כאן שישאר על הבמה, כי הכל מחדש.